ילד צריך לגדול זך, לגדול טהור, לא לגדול עם... אני רואה אנשים, רבותיי, אני משתגע מהם. הוא בא לבית כנסת בשבת, מביא את הבן שלו בית כנסת בשבת. הוא דרב, אני לא יודע מה לעשות עם הילד הזה. הוא כמו עפרית. הוא לא שומע, לא רוצה לשבת בית הכנסת. אני רואה אותו, מביא את הבן שלו, בא עם כדור בשבת לבית הכנסת. כדורגל. אני רואה ספרי מינים נושרים לו מתוך חיקו, מוציא מהכיס חבילה כזאת, כל שחקני הכדורגל. חולצה של מכבי חיפה. מה אתה מצפה שאין לזה? תגיד לי, שיהיה גדול דור? מה הוא יהיה? מה הוא יהיה? הוא יודע כל שמות השחקנים. איזה שנה הם נולדו? מתי הם נפטרו? הוא יודע הכל. מה המידה של הנעליים שלהם? איך קוראים לאמא שלו? איפה הוא גר? באיזה קבוצה הוא משחק? באיזה מחצית הוא עלה? באיזה מחצית הוא ירד? באיזה דקה הוא תקע את הגול? ובאיזה דקה הוא נתן רסיה? מה אתה מצפה שילד כזה תגיד? יבוא לבית כנסת? הוא בא לבית כנסת, הוא מחזיק את הכדור איתו. הוא מחזיק אותו איתו, בלכתיך בדרך, שורבך, בקומך. לא, זה, לא, מה שידו מהכדור, לא עוזב. תגיד לי, מה אתה מצפה שהילד הזה יגדל? תגיד לי, אתה. והוא בא עוד בטרוניה, למה הוא ככה? תן לו לראות עוד טלוויזיה שלי, תן לו לחיות עוד בסרט. אתם לא מבינים כמה הכדורגל משחית את הנפש, אין לכם מושג. אין לכם מושג כמה הכדורגל משחית את הנפש, אין לכם מושג. אני שאומרים, מה יש בזה רק כדורגל? רק? זה הגיהנום הכי גדול שיש בעולם הזה. אבל אתה יודע שזה אברך, שחזר עצמי תשובה. לא אזכיר את שמו. היה צדיק, אני אומר לכם, היה צדיק. רבותיי, היה למדן, משקיען, מתמיד, מידות, לא יאומן, איזה יופי. אחרי שהתחתן, אמר לי, הרב, קשה לי כדורגל, קשה לי, קשה לי. אמרתי לו, תקשיב טוב, אוי ואבוי לך, אבל זה רק כדורגל. הרב, אני אלך למשחק, אני אלך בלי כיפה, אני אשים כובע הפוך. אתה לא תלך. תקשיב לי טוב, אם תעשה זאת, תתחרט, אתה תקלקל. מה יכול לקלקל אותי בכדורגל? מה אתה מתווכח איתי? זה ירסק אותך. אתם יודעים כמה שנים עבר מאז? 8 שנים. אתם יודעים מה הוא פגש אותי לפני שבועיים, מה הוא אמר לי? הרב, אסור להתווכח עם רבנים. נפלתי עד היסוד, אני לא מניח תפילין. הוא הולך לכולל, הוא לא מניח תפילין. שתבין מה אני מדבר איתכם, הוא לא מניח תפילין. הוא לא רוצה להתפלל, אין לי חשק להתפלל, לא שחרית, לא מיכל, לא ערבית. הוא אומר לי, הרב, נכבה לי הכל. הכדורגל תימה לי את השכל. הוא אומר, התחלתי ללכת לכדורגל, התחלתי לקלל. אתה מתחיל לקלל, להוציא מילים, אתה מתחיל כבר להרגיש כמו כולם, מהחבר'ה, ולעשות עוד דברים, ומכאן כבר הדרך לגיהנום, רצופה, מלא כוונות טובות. אז לאן הלכת אח שלי? למה חשבת שאתה חכמולוג? מה חשבת שסתם חכמי ישראל פסלו את קרדות, את, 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 את תרבות יוון? מה נראה לך שזו בדיחה? זה לא בדיחה. זו מציאות חיים. תראה מה הולך בכדורגל, תראה איזה מכות. מוכנים להרוג בן אדם. סיפרו לי שאיזה מישהו, לא יודע, איזה חברה, איזה קבוצה, תקעו לו בתוך הראש גרזן וישאירו לו את זה בפנים. מחכים שזה יגדל. שתלו לו, שתולים בבית השם. אולי יגדל לו עוד גרזן. על מה? לא יודע, ריבים על משחקים. באמת, הורגים בן אדם, גרזן, טאג. אמרו לי, הרב, אחרי... אני לא ידעתי את הדברים האלה. בחיים שלא הייתי בכדורגל, וזה לא עניין אותי. בחיים זה... זה בדיחה. מה? אמרתי, הרב, אתה לא מבין, אחרי המשחקים ביציעים, מחכים ללכת מכות. הולכים מכות, שומרים חד... על מה? על מי? למה הוא אוהד שלו ואני אוהד שלו? אז מה, זה לא טבעי? איך אתה עשת... להזכיר את הקבוצה שלי לבטלה. לא תישא שם מכבי חיפה לבטלה. אתם מבינים? איזה משוגעים יש בעולם הזה. איזה טירוף. מישהו אמר לי, יש בן אדם אחד, היה בטלוויזיה, אני לא יודע מי זה המשוגע הזה, הוא אמר שהוא גירש את אשתו הראשונה, כי היא לא אהדה את הקבוצה שלו. הוא גירש גם את אשתו השנייה, כי פעם אחת היא הלכה, הייתה עם הקבוצה שלו, והיא עברה לקבוצה אחרת. הוא אמר, כבר 2 גירשתי בגלל הקבוצות. איזה צדיקים, איזה מסירות נפש, איזה מדהים. זה לא יאומן, איזה מסירות נפש. ממש למות על קדושת הקבוצה. לא יאומן כי סופה. מה זה השטויות האלה, תגידי לי? מה קרה לנו? תגידו, זה נראה לכם תרבות? לזה קוראים תרבות? אתם יודעים כמה כסף המדינה משלמת על הזבל הזה? על הזוהמה הזאת, על התינופת הזאת, על הריבים, על הכללות, על המכות, על הרצח. וכל זה בשם החוק. ומשלמים ממיטב כספנו, מהמיסים שלך! ממשלה מהמיסים הקטן, לא שמשקרים אותך בטלוויזיה, הכסף של הממשלה המיסים הקטן הולך לחרדים. תן לי 1% ממה שנותנים לכדורגל, תן לי. תראה מה אני עושה במדינה הזאת. אני הופך את כל המדינה הזאת לכדור. ת,
לי, תן לי את הכסף הזה, תראה מה אני עושה איתו. בוא תראה מה אני עושה במדינה, בוא תראה מה אני הופך את המדינה הזאת. בוא תראה, תן לי כוח. למי אתה נותן אותו? למי? זה שחקן שיקבל 100,000 דולר בעונה, 200,000, 300,000, קונים איזה גוי. אבל הבדיחה הגדולה, קוראים להם מכבי תל אביב, 4 מתוכם, כושים, 1 יהודי, מכבי תל אביב. זה מכבי אפריקה. איזה מכבי תל אביב? לא, קנו אותו. מה זאת אומרת קנו אותו? יש הלכות בזה, נשמה. אם אתה קונה אותו, זה נהיה מכבי תל אביב. אבל זה מכבי ניגריה, זה ניגר, זה ניגר, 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 כושי. לא, זה ארל וויליאמס. איזה ארל וויליאמס, זה כושי. אול סיפריאן. דבר איתכם על אנשים מלפני 200 שנה, בטח זה נראה לכם בדיחה. כשהייתי ילד, אני לא מכיר את המשוגעים של היום. המשוגעים מתחלפים, כמובן. מכבי תל אביב, 3 כושים, 2 יהודים. אתה אפילו בניין אין שם. הם לא מצטרפים במניין, זה גוי. לא, אול סיפר התגייר. איך התגייר? נשאר כושי, הוא חלל שבת, לא גיור ולא נעליים. אז הוא גירו אותו לשם הקבוצה. תחיל לך עסק, אולי אפשר להפסיק לעשות שטויות ולבלבל את המוח. מה זה הקשקושים האלה? כמה אנחנו משקרים את עצמנו? תגידו לי את האמת. את מי אתה אוהד? דייגו ארמנדו מרדונה, שהאחרון שיסגור את הדלת, 800 שמות יש להם זרו בזה. מישהו ראה לי פעם תמונה שלו, הוא נראה כמו מלאך חבלה, שן אחת הולכת לפה, שן אחת לשם, שן אחת לשם. איזה הדברים האלה. ואנשים, נקדישך ונעריצך, בוא נעד, אתה יודע איזה, הרגל שלו שווה מיליון דולר, לא קונה את הרגל שלו עם השערות בסקל, לא קונה אותה. אפילו, מה זה הקשקושים האלה? תגיד, מה בלבול מוח? מה הוא יודע לעשות ככה? מה בחייך אתה? זה מה שהביא אותי לעולם הבא, זה מה שייתן לי תרבות, זה מה שייתן לילדים שלי חינוך. תגיד, אנחנו נפלנו על אני באמת הולך להשתגע. אני שואל את עצמי, ריבונו של עולם, אבל להיכן, להיכן? בוא, אין אחד שיעצור ויגיד, חבר'ה, המלך ערום.